אהלן, אני נטלי, אני אמא של נועה ורומי, נועה בת 3, רומי בת 9. הגעתי לכאן היום קצת סקפטית, הייתי בהמון הדרכות הורים, וזה בעיקר נורא מכירתי ומנסים למכור לך. אני חייבת להגיד שקיבלתי פה כלים אמיתיים לעבודה עם הבנות שלי. האתגר שלי איתם זה מריבות, כל היום מריבות, כל היום הן לא מסתדרות, ואני לא יודעת איך להגיב לזה ואיך לנהל את הסיטואציה איתם. מאוד מתסכל. קיבלתי פה כלי מדהים להתמודדות שאני ממש מרגישה שישנה את ההורות שלי. אני לא אגלה לכם אותו, כי אני חושבת שגם אתם תרצו להגיע ולשמוע. ממליצה ממש ממש בחום לכל מי שרוצה להרגיש בנוח עם הילדים בתוך הבית שלו ולשפר את האווירה ולהרגיש שהוא הורה שיודע להעצים. ממליצה ממש ממש בחום לכולם.